אנחנו ראינו שיש שנאה לדת, יש שנאה ליהדות. ואיך ראינו את הנולד בארגון. הכנו דוכנים פרטיים לאנשי עסקים, לבעלי עסק, ששם על הדוכן יהיה קופת צדקה, יהיה דיסקים של זיכוי הרבים, יהיה תלית, יהיה תפילין, תהיה עמדה של קידוש השם וזיכוי הרבים. בן פועל יוסף, עשרות הזמנות של הדוכן לחנויות, תבינו, היום הזמינו אותנו דוכן 110 מטר מעיריית תל אביב. אתה יודע מה זה רון שיעלה לעירייה? יצטרך לראות בעיניים איך בחורים מניחים על הדוכן תפילים, הוא לא יכול לסגור את זה, למה? זה חנות פרטית. חיילים שאף פעם לא ניחו תפילים, עוברים בשוק רם ללוד, הדוכן עומד, מניחים תפילים. אנשים בני 60-70, בזכות חולדה, מניחים תפילים. הבן של ראש הממשלה היום מצטלם עם חבדניק שהניח לו תפילים. אנשים שאין להם קשר לדת, פתאום תורות הם תפילים, שמע ישראל, תבינו, זה זכויות של חולדה. כמה צריך להגיד תודה רבה שיש את הרשעים? הם מעוררים את לב הצדיקים. הם מעוררים את ליבם הפזורים של ישראל. רשע מחזיר אותך בתשובה. אני רוצה לברך את רון חולדאי, שהוא ממש ממש עשה חסד לעם היהודי. באמת, אני רוצה שכולנו פה כפר סבא, מאות אנשים, ימחאו לרון חולדאי כפיים, מגיע לו, מגיע לו, ימח שם, מגיע לו, מגיע לו. מגיע לו, באמת מגיע לו, אני אומר לך, לא צוחק. בזכותו, אנשים שלא הניחו תפילין 50 שנה, מניחים תפילין. מגיע לו. מה קרה לכם? חברים, הילד החמוד הזה ראה את הדוכן תפילין, החליט לבד שהוא רוצה לבוא להניח. לא הכרחנו אותו, לא ביקשנו ממנו, פשוט ראה ורצה. כן ירבו כמוך.